לכולם! איזה כיף לראות אתכם היום. טוב, יש לנו גם שוקולד בשבילי, איזה יופי, נעים מאוד, איזה יופי של דבר. מי זה את עושה עם הראש? את הרעש הזה, זה את עושה את הרעש הזה? מי עושה את הרעש הזה? מה? מי אתה? אני באתי להציג את המופע של מר פולקה ואשתו. אבל אני באתי להציג! זה התיאטרון שלי! לא, מה פתאום? זה התיאטרון שלי. אבל זה התיאטרון שלי! אבל... לא, אני מצטער, אדוני. תלך מפה! אדוני, מי זה? אתה מר ברושי, נכון? תלך מפה מיד! לא, אני באתי להציג. אני המנהל של התיאטרון, ואני אציג את ההצגה, ואני לא יודע מי אתה, וכבר כואב לי הראש. מה קורה? הצילו, הראש שלי, נפל לי הראש, אני צריך עזרה. סליחה, הנה, בבקשה, מר ברושי. תודה רבה. אתה רוצה שוקולד? כן, בוודאי, כמו כולם. טוב, בסדר, אז תיקח. באמת? ותלך מפה. יאללה, לך מפה, קדימה. שוב. שוקולד. לך מפה. שלום לכולם. אני מר ברושי, ואני המנהל של התיאטרון הבובות הזה. הבאתי לכם היום את המופע של מר פולקה ואשתו ודוקה. מחיאות כפיים! איפה? מר פולקה, אני באתי לכאן כי אתה עושה רעש ואתה מפריע לכולם, ובאתי לקחת אותך איתי לתחנה. לתחנה אוטובוס? לא. מה, לרכבת? לא. תחנת דלק? לא, לתחנת המשטרה. אתה עצור. קדימה, בוא איתי, קדימה. בוא הנה, קדימה, בוא כבר. נו, קדימה, בוא כבר. עכשיו כולם יראו את הראש ביצה שלי. לא לצחוק. לא לצחוק. נו, טוב. לא לצחוק. אל תתקע סופר. הנה, קח מתנה וקח מפה. אוי ואבוי. איזה יופי. עכשיו אני יכול לאכול את הבננה. היי, יופי. היי. מי זה? מה זה? אני בורח. כן, הנה, אני בורח מפה. לא. אני רץ. עכשיו אפשר לנוח. לא, לך מפה. הוא לקח לי את הבננה. הנה, תחזור לפה. זה לא פייר. זה לא פייר. אני כל כך רעב. יש למישהו משהו לתת לי אוכל בבקשה? אני מתכנן.
שלום, הבאתי לך אומלט. אומלט? בבקשה. וואלה. אני לא אוכל אומלט. הנה, בוא. קח את זה. אוי, אני רוצה מה להביא לך. ככה עושים את זה. אבל עדיין אני רעב. או, מה זה? מתנה? או, מה יש פה בפנים? או, איזה יופי! היי, מואה, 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 איזה כיף בתיאבון, אבטיח בקיץ, להתראות לכולם. אתה צריך לדבר בעברית. אתה בישראל. עברית? כן. What's עברית? I don't know what you're talking about. Google Translate. Google Translate? Okay. Guten Tag, meine Kinder. Wie geht's heute? Sprechen Sie Deutsch? עברית. עברית. Was? עברית? Niemand Haus, ja, komm jungen. Oh, שלום לכולם. הנה, שלנו, שלום. הנה, תינוקי. הנה, מה? פולקה, עכשיו תורך לקחת אותה. רגע, לא, זה תורך, לא, תורך, התינוקת נפלה. אוי, כן, בדיוק. מה עשית? אתה הפלת אותה. לא, אל תפלת אותה. לא, אתה הפלת אותה. זה לא יכול להיות. אני הולכת לישון אצל אמא שלי. לא יכול לסבול את זה יותר. טוב, אני הולכת לאמא שלי. מה? עוד פעם יוכל לאמא שלה? מה יוכל לעשות ילדים? מה זה? מה זה יוהו? מה זה יוהו? אתם שומעים משהו? מי זה? תראה מי הגיע, השכנה שלי, גברת אנסטסיה. שלום. מישהו בוכה? לא, אני לא יודע, מישהו בוכה פה ילדים. מישהו בוכה? תגיד להם שלא מה זה, כלב? כן, אני בונזו הכלב. אני רוצה לאכול בונזו. אני לא בונזו, אני מר פולקה. מה? לא, גם אתה תומך, תחזור לטלוויזיה. איך הפסנתר שלי, בסדר? פסנתר ילדים? לא. מה פתאום? מי זה? מי אתה? אני השכן שלך. השכן? איך קוראים לך? פגעת לך. מה אמרת? אמרת קפאת?
Okay, Gruffy, I'm going to take you to hell. Oh no you're not. Oh yes I am. Oh no you're not. Oh yes I am. Oh no you're not. אני מאוד רעב, עוד לא אכלתי ארוחת בוקר, ואני ממש מחכה לנקניקיות. כן, נקניקיות. כן. monsieur, je viens. אתם שומעים? הנה, השף מגיע, השף הצרפתי מגיע עם הנקניקיות שלי. Oh, bonjour, Monsieur Polke, comment ça va? How are you aujourd'hui? אני très bien, monsieur. מה זה? אני הזמנתי נקניקיות, מה אתה מביא לי שקשוקה? מה אתה מביא לי שפשופה? Ah oui, זה שקשוקה של השף, מאסטר שף שפשופה, זה השם שלי, שפשופה. הנה, תן לי את זה, זה לא... היד שלי, נשרף! תשמע, ככה לא עושים עם אוכל. אנחנו לא עושים ככה עם האוכל שלי, אתה יודע. הנה, שים את זה עכשיו כמו שצריך. זה קומסאווי. תקלה. We could have so much fun with this. So לא תקלה. אני לא רוצה את השפשופה שלך. הנה. C'est pas possible. Le Mr. Polka, c'est pas possible. là. אתה טריבל, אתה נוראי, טריבל. הצרפתים האלה, הם כולם כאלה, כולם הצרפתים האלה שבאים לפה לנתניה. מה? איזה דבר כזה, אבל איפה הנקניקיות שלי? אני רעב. אוקיי? פה כבר נופל. תחפש, לאן תלך לפופר, תחפש, ואז הוא יוצא.